ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. יהיה רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. אמן. חג שמח. חג שמח. ושנה טובה לכולם, מתוק כמו דבש. מה זה רוצה? חבר'ה, מה זה? טוב חברים, ערב טוב, חג שמח. אנחנו תמיד דיברנו על משפחה, ואני חושב שמשפחה בערב חגיגי זה צריכה לברך אחד את השני. ואת האמת תרשו לי לברך את אחינו היהודים, אז באמת שתהיה לכולנו שנה מתוקה כמו הדבש, כמו שאמר תומר. ושתהיה שנת שלום, ואושר ושמחה, ושיהיה לכולנו בהצלחה. אז חג שמח ושנה טובה לכולם. אם אתה לא נכשל, אתה לעולם לא תבין מה זה ניצחון. אין מעברי חצייה, אין רמזורים, אין כלום. רק יש כדור רגל בסכנין. عيب خلاص وصلنا ما حداش يركض ابراهيم تركضش شباب ولا واحد اشوف عنه السمنان على الشمال على الشمال رشا يلا شباب صفي معنا حنان كمان تعوا على الشمال على الشمال עם כל המצב שאין, אנחנו צריכים לחיות בו. ככה החיים, אבל אנחנו צריכים להתגבר על האין, על האי אפשר. צריך לעשות את יש ואפשר. ואם אנחנו מאמינים בכוחות שלנו, אנחנו נעשה הרבה דברים, אנחנו נעשה מהפכה בכל העולם, לא רק בסכנין. תסתכל, יש בית ספר, המכוניות עולות, יורדות, פתקר. אין מעבר חצייה לפני בית הספר. הילדים יוצאים מבית הספר ישר לכביש. אולי אנחנו נפסיד, אולי אנחנו ננצח, אני לא יודעת, רק אלוהים יודע. זה מה שיש לי, תן לי לנשום קצת. הנה זה הבית ספר שלנו, אם אתה לא מכיר. הם כל כך שמחים שאתם פה, שאתם מצלמים אותם. אתם האורחים הראשונים שבאים לצלם ולראות מה שיש פה. אהלן וסהלן איתו. מה זה מזכיר לי? מה שהמאמן האגדי של ליברפול, ביל שנקלי, פעם אמר על כדורגל. זה לא עניין של חיים ומוות, זה הרבה יותר מזה. תאכל את הלב ליברפול, פה זה סכנין. פה הכדורגל הרבה יותר חשוב מחיים או מוות.
אכן, ברוכים הבאים למשחק בסכנין, למשחק ביתי של קבוצה שבעצם אין לה מגרש ביתי. ברוכים הבאים למשחק הכי גורלי במדינה. פה לא נראה אפילו כדור אחד, אבל זה אם כל המשחקים. המשחק מיעוט נגד רוב, רוב נגד מיעוט. קבוצה המחברת בין רוב ומיעוט, ולפני שהשחקנים יצאו מחדר ההלבשה, שמענו על הציפיות ממאמנו היהודי של המועדון הערבי. אני רואה באמת באנשים האלה אנשים שהם מזכירים לי חלוצים, ואני אומר שהשחקנים מהמגזר הערבי ששומרים על פשטות, נטולי פוזה, לא מתעסקים כמעט בכסף, אלא מתעסקים באמת לייצג איזשהו סמל וכבוד, אני רואה להם עתיד גדול. הרבה תלוי פה בשחקן המפתח, עבאס סואן. אתה יודע מה? אפשר להגדיר אותו קפטן קבוצה לכל מיעוטיה, על משקל מדינה לכל אזרחיה. הוא שמוביל את בני סכנין לזכיית גביע המדינה. הוא שמציל את נבחרת ישראל בקדם גביע העולם. צריכים לשחק נכון ולנצח. קבוצה שלא רוצה לנצח, אמרנו מועדון ערבי יהודי, סמל של דו-קיום. קבוצה צריכה לעלות לדשא ולנצח. כל הכבוד, אחי. זה לא אכפת לי ערבים, יהודים. קבוצה ישראלית משחקת באירופה, אינשאללה תנצח. סכנין מייצגת את המגזר, מייצגת את ישראל, ואינשאללה אני כיהודי רוצה שסכנין תנצח. קשרים של אמונה. נכון מאוד, אפילו אנשי דת ממלאים את תפקידם בקבוצה. למשל, הכומר שהוא עבר מעוספיה. זה יפה, זה נכון, אני שחקן רכש. הכדורגל לעשות אותם כולם יחד. שיתף את כל העדות, הנוצריות והמוסלמים כאן, בכל הארץ אני חושב, איפה יש ערבים, כולם אחדו בסכנין לכדורגל. מאמינים שאחרי כל הצלחה יש אלוהים, ואחרי כל כישלון יש חוכמה של אלוהים שרוצה אותך, כנראה שרוצה להקשות את המבחן. בסכנין באמת מאמינים בכוחו של הכדורגל להבקיע שערים מחוץ למגרש. זה מה שמניע את מאזן גנאים, יו"ר הקבוצה. דרך הכדורגל הרבה דלתות נפתחו. הבנת האנשים השתנתה. יהודים כלפי ערבים, ערבים כלפי יהודים. מה? ייתכן שכדורגל יכול לנצח פוליטיקה? אני אומר כן. סכנין היא עיר פוליטית בנשמתה, אך הצלחת הכדורגל שינתה את זהותה, חיסלה את הפוליטיקה. אבל אל נשכח, משקעי העבר לא נעלמו. הזיכרון של אירועי אוקטובר 2000 עדיין מהדהד. נכון, 2 מהאזרחים שנהרגו על ידי המשטרה נהרגו כאן, בסכנין. ונותרנו עם שאלת השאלות במשחק הזה. האם בכוחו של הכדורגל לרפות את הפצעים, להכניס את הערבים למרכז המגרש הלאומי? דוקטור רזאל אבו ראיה הוא דובר עיריית סכנין. הערבים רוצים להיות חלק ממדינת ישראל. הם רוצים להיות אין, לא אאוטסיידר, לא בשוליים. הכדורגל זעקה בעצם שהערבים רוצים להיות אין. לא רוצים להיות עם כרטיסי אדום ולא רוצים להיות באופסייד, בנבדל הישראלי. אבל במשחק הזה, במפגשי דו-קיום תפקידו בקבוצה, שר לענייני יהודים. אז אני ערבי, אני ישראלי, אני פלסטינאי. אין לי כוונה כמובן לאיים כשאני אומר יש פלסטינאי. תאמין לי, אני לא רוצה להתחנף, לא רוצה להפקיע את התרבות שלי וההיסטוריה, כמו שאני נותן מקום להיסטוריה שלך ולסיפור שלך. אז נולדתי ערבי כמו שאתה נולדת יהודי. אני החלטתי להיות ערבי, לא החלטתי. ועד היום אנחנו כאילו אצל הערבים אנחנו לא די ערבים, ואצל הישראלים אנחנו לא די ישראלים, וזו הזהות הפגומה הזו, הלקויה, זה אחת הבעייתיות שלנו. זה לא קל. זה לא קל, ואתה כל הזמן אתה הולך על חבל דק. אתה בסדר, לא בסדר, נאמן. כמו בעל ואישה, לקום בבוקר, כל יום, עם שיר חדש בלב ולהגיד, את נאמנה לי? אני אומר לאשתי, או אשתי אומרת לי, אתה נאמן לי? 50 שנה ויותר, ההתנהגות של הערבים ראויה להערכה. כשהתחילה האינתיפאדה קיבלנו את כל המהומות שהיו. כל זה, ואתה בא ואומר, ההליכה על חבל דק. ודאי שזה יביא הליכה על חבל דק. זה מה שמביא את ההליכה על חבל דק ואת החשדנות בחבל. אם לא היה את המצב הזה בתחילת האינתיפאדה, יכול להיות שלא היינו מגיעים לזה ולא היינו היום הולכים על חבל דק והחשדנות בערבים. אני לא מרגיש שום חשש, אני לא מרגיש שום צורך לפחד. לא מזמן תפסו מישהו מקאוקב שתכנן פיגוע על אוטובוס של עובדים שנסעו לאיזה מפעל ליד.
אז נכון שזה לא, אני לא עושה פה הכללה ואני מאוד נזהר מלהגיד כולם. ואז אני שואל את עצמי, כמו שאמרת, חבל דק ורגיש, כאילו, מה יקרה בפעם הבאה? יקרה דבר כזה עוד פעם? לא יקרה דבר כזה עוד פעם? הפחד הזה אולי לא מוצדק, אבל פחד יש לו מקום. כשאתה אומר לי, אני שכן שלך, יא גזל, ואני מפחד, יכול להיות שהפחד שלך לא מוצדק, אבל לפחד יש כבוד, יש מקום. אני לא יכול להגיד לך, אל תפחד. הפועל עולה עולה, אני אדום בנשמה, יאללה סכניני מלחמה. הפועל עולה עולה, הפועל עולה עולה. סכנין לא קבוצת כדורגל, עיר של כדורגל, תאמין לי, כולם אנחנו אוהבים את הכדורגל, אין לנו רק כדורגל. הם אמרו שהם התחילו לעבוד במגרש, אמרתי אני רוצה ללכת לעבוד במגרש, מה שהם רוצים. הנה, אני התחלתי לעבוד במגרש. איזה כיף, יא אללה, מתי נגמור את המגרש, יא אללה, מתי? בעזרת שם עוד 4-5 חודשים יהיה הכל מוכן בשביל כל המדינה. البيت شباب ياكل معنا استنى يعني ما قلتش نزل نجيب רמדאן זה עולם אחר, חודש, אבל זה כמעט מרגישים כאילו שנים. מתאספים סביב שולחן אחד. זה קשה מאוד להתמודד ולעמוד בזה. כל העיר, וגם הדתיים, אומרים לי אישית להגיד לשחקנים שצמים שלא יצומו ביום הזה, כי אם נפסיד חס וחלילה, אז הרבה אנשים לא יצומו פה. העיקר שננצח. המפה הזאת זאת מפה מיוחדת קודם כל. זאת מפת פלסטין לפני 48. עכשיו, איפה שאבא גר זה מקום אחר בכלל, לא סכנין. זה מקום אחר, זה ליד בית שאן. אז עד היום אנחנו מסתכלים פה ושם לפעמים. בית שאן. זה צריך להיות פה. עند الناصري זה פה. לא, זה יותר רחוק. פופאיה. הנה. סכנין ניצחה בגדול. כל האנשים בסכנין, כל העיירה הקטנה הזאת, הפכה להיות באמת משהו שכולם מתחשבים בו, כולם מנתחים אותו, יודעים עליו, חוששים ממנו לפעמים. שחוששים ממך ולפעמים גם משמיצים אותך, משמע אתה קיים. עבאס, תחזור לאמצע! איפה אחמד? עבאס, לא צריך להתפתות, עבאס, אל תתפתה איתו, הוא עושה תנועות למקומות לא נכונים. עבאס! עבאס! וואחד במשחק, וואחד! כל המשחק וואחד! עבאס, מה קורה לך היום? מה אתה יודע? אתה יודע
שלך, כל המידה שלך מקולקלת. מסודר, מסודר, מסודר. ניצחון זה ערך גדול מאוד. כי כדי להביא ניצחון, יש פה הרבה גורמים שצריכים להתחבר באופי של האנשים. היכולת לשרוד באורך זמן ודבקות במטרה. והיכולת לבוא, לדעת שהקם להורגך, השכם להורגו. אני מדבר עם הבאס פה, יאללה. بلدية سخنين واللجنة الشعبية يدعونكم لإنشاء الإضراب العام والمشاركة في المسيرة السبابة التي ستنطلق من شارع الشهداء الأقصى وذلك في تمام الساعة الثالثة. الذكرى هبة أكتوبر المجد والخلود لشهداء شعبنا الأبرار. אחרי אוקטובר 2000 בכלל הוצאנו כמה סטיקרים וכמה תמונות לכל האנשים שנהרגו על ידי המשטרה. והסטיקר הזה היה דווקא רצינו לתת לו משמעות, לכל אחד יש שם. היה מופנה הרבה ליהודים, שאחרי מלחמת העולם השנייה נהרגו הרבה אנשים והרבה מהם לא ידועים מי וכמה אבל לכל אחד היה שם, גם שם פרטי, גם שם משפחה. הוא היה כל כך יקר למשפחה שלו, להורים שלו, לאחים שלו. וזה לא רק מספרים. כשאנחנו מדברים על מספרים, אז אנשים חושבים נהרגו 6 מיליון יהודים, אז זה מספר, אבל זה לא מספר. לכל אחד יש את המשמעות שלו. כל אחד זה עולם ומלואו. וגם פה אצלנו, זה לא רק 13 אזרחים נהרגו. כל אחד זה עולם ומלואו למשפחה שלו ולמכרים שלו. היו ב4 שנים שעברו הרבה רגעים מרגשים בכל הקשור למנוח אח שלי. הקטעים הכי מרגשים היו הביקורים של אחינו היהודים לבית הזה. אלה הקטעים הכי מרגשים שהיה לנו. כי באמת יש, למרות המצב שנוצר אחרי אירועי אוקטובר בין היהודים לערבים וכל הקשור לדו-קיום, אני מוצא עוד אנשים שמוכנים להקריב למען הדבר הזה. ואני מברך אתכם עוד הפעם על הביקור הזה, ואני מקווה שנמשיך לדבר למרות המצב העגום הקיים עכשיו. אהלן וסהלן. תמיד היינו אומרים דו-קיום. בעיניי לא צריך דו-קיום. דו-קיום יש בין הסוס לרוכב עליו. אחד רוכב ואחד נרכב, וזה דו-קיום מצוין. אני רוצה קיום משותף. קיום משותף שאנחנו נרגיש אחד עם השני, לא אחד רוכב על השני. אני לא רוצה שמישהו ירכב עליי, אם הוא רוצה לחיות איתי.
הקבוצה הכי גזענית, שונאת הערבים. ביקשתי מהם רק תנו לי מתנה ביום הזיכרון הרביעי לאח שלי לנצח את חבורת הגזענים האלה. ואני עכשיו על גג העולם. במועדון הזה אין דגלים. ההצלחה של בני סכנין מאפשר להם להביע את ישראליותם מבלי להניף את דגל ישראל. נכון, אבל זה גם מאפשר להם לבטא את הזהות הפלסטינית שלהם מבלי להנעיף את דגל פלסטין. הם נותנים לי אישור ויהיה לעתיד, יהיה שלום בין פלסטין וישראל, אני מוכן לקחת שני דגלים אם הם ייתנו לי אישור. האישור מהממשלה, מהממשלה. אם הם ייתנו לי, אני מוכן לקחת דגל של פלסטינאים, דגל של ישראל במגרש של סכנין. אם הם ייתנו לי אישור, אני מוכן לקחת. מה זה לא צריך אישור? לא, יש אישור. טארק. דגל פלסטינאים אין אישור היום. יש שלום, כבר יש, אתה יכול להרים דגל פלסטינאים בכל מקום. יש שלום, אפשר להרים את הדגל. אני לא יודע, תשמע אותי. הדגל עולה רק כאשר רגלם על העליונה מול בית"ר, האויב הלאומי שלהם. בעצם, האויב מספר אחד האהוב ביותר שלהם. ובעזרת השם באנו נצח ובעזרת השם גם נצח. بعزرات الشم 5 بعزرات الشم بعزرات الشم 4 نحن مسبيق لنا 4 לא רוצים יותר תימי 4 זהו הדרך ל4 לגאלף אתם לגאלף יא זונה התגובה הכי הולמת לשואה זה שתיקה, שתיקה עמוקה. שבו בשקט, יא מנאי! שבו בשקט, יא מנאי! כי כל מילה אחרת היא רק תקטין
את הכאב של השואה. אתמול נכנסתי לאינטרנט. נכנסתי וכתבתי, נכנסתי לגוגל, כתבתי שואה והתחלתי דווקא החל מחנות ריכוז עד מחנות השמדה, עד 2,000 מחנות ריכוז בכלל שהיו בגרמניה, פולין וקראתי מה שקראתי וכל זה מזעזע. זה משאיר אותך משותק לגמרי. אתה קורא ואתה משחזר ומדמיין, והיות ואני ביקרתי באושוויץ אז אני גם משחזר את הסרט שאני מדמיין לעצמי. וזה כאב. עכשיו, להזדהות עם הכאב זה דבר מקודש. אולי בחיים הבנאליים של היום-יום אנחנו מתייחסים בצורות שונות. חלק מוציא את הרוגז שלו, חלק מוציא את הרוע שלו, חלק מוציא את הטוב שלו בצורה זאת או אחרת. אבל ברגע שנופל כאב ואנשים מזדהים, זה יוצר תחושה של אנושיות ששולטת בכולנו. הזדהות עם כאב, ברגע שהיא מותנית, היא מאבדת את האמינות שלה. אבל בכל זאת אנחנו בני אדם. אז תראה את הסוגיה הזאת, את הדבר הזה שאנחנו חיים בו. לא צריך לעשות את ההגבלה על מנת לא לפגוע במרקם היחסים, או לא צריך לעשות את ההגבלה על מנת לא לפגוע בעצם השואה. בכאב, בעצם השואה. כן. ראשית כל על מנת לא לפגוע בעצם השואה. זה דבר ראשון. דבר שני, כי לא יבין אותך טוב, לא יבין אותך נכון. דבר שלישי, אם אתה לא עושה את ההקבלה, אתה יוצא מטומטם. אתה יוצא מטומטם. אתה יוצא מתייפייף. כי אי אפשר מצד אחד לדבר על הכאב, כן, האמיתי, ולא לדבר על הכאב שלך. בכל זאת, אנחנו חיים בדואליזם בין מה שהשכל אומר לבין מה שהלב אומר. הלב אומר זה כאב, זה דבר בלתי אפשרי, זה דבר אבסורדי, זה כך, זה כך, זה כך, זה כך. אבל השכל שלך אומר, ריבונו של עולם, יש דברים, שוב, זה לא למען ההקבלה, אבל אתה לא יכול להיות אדיש. הגדולה היא שהרגישות הזאת והיכולת של האדם, שגם כשהוא רוב, לחוש ולהרגיש את התחושות של המיעוט. אנחנו כערבים צריכים למצוא את המחנה המשותף. מצד אחד, לדבר על הכאב של השואה, להזדהות עם העם היהודי, אבל יש לנו את הכאב שלנו. יש לנו את ההיסטוריה שלנו. בדקה ה-90 גיבור לאומי חדש נולד. ואצל משפחת סואן כל משחק הוא סיבה למסיבה, בייחוד כשהשחקנים הערבים מצילים את ישראל. עד היום, יניב מסר לכדור יפה מאוד, השליטה על הכדור היא הייתה צריכה להיות עם הרבה מאוד טכניקה פנימה. יוסי עשה את הכדור לא טוב, מאוד הבא, תהיה פעם קצת יותר סיכונים, אבל אסור לתת לנבחרת צרפת להבקיע עוד תחושה. דור בורקי. דור. מוטורולה תקשורת, משווקת אייל اطلع الجوال برتين مليان ونحناس הכדור. אולי. טוב, אז כנראה שלא תהיה ערב הפתעה. שווייץ בדקה 87 מחליטה להבקיע מול קפריסין. יפה. אמור להיות המחליט הראשון.
زي حكومة فلسطين، زي السمل شلا، كوشان طابو، زي علي شم أبا، حمد، ذيب، أبو صوان. المرصص. مرصص. ميم ريش صاد. 1/1/27/1997. زي عسو إتزي. الأخشاب لو يدع ميري وخيش إتزي. أو هاكيبوتس. بيتا شتاء كان شخنيمة نحن. أو همدنا يعني ريخوش همدنا يعني همدنا مكبرت إتزي. زي كوشان. بزمان تركي أمرو شيء عدموت صريخ أنا شيء من لعبود بهم. ولا مش يش له 20 ليرة وكان هربي. بنتنيم له قمتنا الخوشة ما يتأسفوا عسو كفار بنو كفار في حلكوت أدموت. أخشاب المرصص يش له أدموت أخي هربي مكلها هكفرين. أتيدع ما كوريلا بندام شلوك حملو إتا ريخوش إتا كيسف إتا. أبا شلي بدود شلي والخيم متخيم أخ شلو أبوي نذيب ديجي معك. طب كل شو أنتو؟ مبنا أنا وعبد الله وعصام ومحمد ودعاء طالعين بسيارتي. بس تيجي على أحيهود إذا بتلاقوا. شو أحيهود؟ شو أحيهود؟ على لأنه بستنوا وعدنا أبوي إنه شو أحيهود؟ أنا حنخ نسيم لزق. بدك تيجي على أحيهود وتشرق على بيت شتا. بتشرق على شطة. كمل عتصوم تقول أنا بنكمل دغري على فار طابور. تقول أنا. إلا. تيجي على طابور على العفولي. عتصوم تقول أنا كمل. نمشي ورا بعض. هاي السجن وانت تبع شطة، هون شطة، شرقي شطة في طريق بتلك بتطلع عليه. طيب خليني استنى عند السجن تاع شطة. بفتحيش؟ لا ما اظنش. شو بتظني؟ واحد طقوط. يا الله يلا بطولش. قل فيها خالد. متى عباس بيه تقول بايرلندا عينه سمع في زي أنا فتحت امتحان عربي هو أمير عباس صوام عربي أحد شهد سيل إسرائيل عم تصفش له. הפקירו אותנו ורוצים אותנו 100%. זה קדימה, ממשיך ישר. אז רוצים אותנו 100% ונותנים לנו 1%. איך זה יכול להיות? ואתה אומר לי, אתה במדינה דמוקרטית, עם שוויון, עם זה אני לא אלך מפה לחיים. אפילו שיתנו לי גן עדן בכל מקום בעולם. אני אשאר פה. אז תן לי להרגיש, תן לכל המגזר הערבי, שירגיש אמת שיש שוויון. אני בטוח שהוא יילחם למען כולם. אז אתה תלבש את הנעל שלי, ותרגיש כמו שאני מרגיש. איפה אנחנו הולכים? אז צריך לשנות כיוון, כי אנחנו אולי לא הולכים בכיוון הנכון. צריך לשנות משהו. לא יכול להמשיך ככה. בשום אופן לא יכול להמשיך ככה. זה תלוי בהם. תמיד זה תלוי בחזק. כי מי שמרגיש שהוא חלש, תמיד הוא רוצה איך מסתכלים עליי. הוא מסתכל תמיד, הוא רוצה פידבק. איך הם מסתכלים עליי? נו, אני עשיתי דבר טוב, אני עשיתי נכון. השינוי צריך להיות בחזק. זה אדמה של המרסס. האדמה שלנו, זה היה ההר. כולו חרוב, היו עושים מזה סוכר. سكر أدوم بس مقومي هنا سكر الباب محمد عسو قادر أخشاب عسو 11 لا ما شابروت برحيم أخوتها عسو قادر زي أكفار ببيت أكفروت على اليدون مرصص حبيبي وين اللي يابا؟ وين كانت الضوء؟ عرض يعني؟ خضر تحت عندك خضار طريق
قومي ويبلى وكفرة وجبول وكوكب الهواء والمطلة والمرصص. يا طير يا طير يا طير على جناح الهوى، كيف أهلي كيف صاروا عالنوى. يا ريتني ريشي صغيري بجانحك، أرجع أنا وياك عبلادي سوا. הלוואי שנחזור לחיות פה. זה ככה בקיצור. כמו שהיו פעם. הוא גר פה והוא נולד פה, דוד שלי ואבא שלי. זה מלמדים את זה מהאבא לילד, מהסבא לבן. ככה זה, ככה אצלנו. הם מלמדים אותנו ואנחנו נלמד את ילדינו אותו דבר. לא לשכוח את האדמה, אנחנו לא נשכח. מי שלקח את זה זאת המדינה. המדינה צריכה להחזיר את זה. היא מאמינה בשלום, מאמינה בדו-קיום, מאמינה באזרחים שלה. אז זהו, הגיע הזמן שיחזירו את כל מה שלקחו לאורך כל השנים האלו. הרוב רוצים אותנו בכל חלק, בספורט, בענף הספורט, בעבודה. אני כבר 5 שנים עובד איתם, איזה יופי של יחס בינינו. אני עושה את המקסימום, וזה לא מספק אותם. זה לא, הצד שלי כאילו לא מסופקים. אני צריך להיות לא 100%, 280% כל הזמן. וזה קשה. הכל מתקדם, וגם כן יש לנו, האח שלנו הקטן בנבחרת. בנבחרת זה נבחרת ישראל. ערבי הוא בנבחרת ישראל, הוא מגיע לו, לא מגיע לו, אז מגיע לו את מה שנותר לנו מהאדמות, שיפצו אותנו משהו. אם לא, אז אנחנו נמשיך להיאבק עד סוף חיינו. אנחנו נלמד את הילדים שלנו איך שלמדו אבותינו. ואנחנו, כן, שום דבר, אדמה לא הולכת לאיבוד, שום דבר לא הולך לאיבוד. אתה מבין מה זה? הוא בא לראות את האדמה שלו, את האדמה שלנו שלו. נו, יא אללה, נזוז. יא אללה, יאללה, נזוז. יאללה, יא עבאס. לא אכפת לי אם הנבחרת של ישראל תנצח, תפסיד. במקרה, גם זה במקרה, שגם הייתי באצטדיון רמת גן כאן, במשחק של עבאס. כולם לבשו חולצות תכלת, אני לא לבשתי, לא יודע, לא נתנו לי. אמרו שאני באתי מאוחר, כך שאלתי אותם, אמרו לי שאתה בגלל שבאת מאוחר, לא בגלל שאתה ערבי. הכל היה כחול לבן, ברגע שהכנסתי ראיתי כחול לבן, משהו, האיחוד שהיה שם, גרם לי להרגיש, להתחיל את השינוי. צועקים אל ישראל, אני הייתי צועק, עבאס הוא הנשמה. כל פעם שעבאס נגע בכדור, צהלתי. אז אחרי שהבקיע את השער, כל היציע קפץ עליי, כל היציע נשק אותי, כל היציע הרים אותי על הכתפיים. אז הרגשתי באמת שאני שייך לעם הזה, ואני אחד מהם. אני בדרך חזרה הביתה, פגשתי איזה יותר מ100 איש, ומתוך השמחה, מתוך הזה, אמרתי להם, תגידו עבאס בקול רם, תגידו עבאס. כשעצרתי את המכונית על יד מכונית אחת שהייתה במשחק עם דגל ישראל, אז אני דרכתי את החלון, אומר לו, תגיד עבאס. הוא אומר לי עבאס, תגידו עוד פעם עבאס, תגיד, אני רוצה שיגידו עבאס, שיתרגל לשם הזה. אולי זה יביא את השינוי, אולי. בבוקר אני התעוררתי, ראיתי את הצעיף שעם דגל ישראל ישן על ידי במיטה, תאמין לי, לא יודעת איך זה קרה לי, לא יודע איך זה קרה לי. אשתי אומרת לי, מחמוד, מה קרה לך? עד כדי כך? חזרנו לליגה שלנו, למשחקים של סכנין, המשחק של בית"ר. חשבנו, אולי השער שהבקיע עבאס כבר ישנה משהו במנטליות של הצד האחר, כמו שינה אצלי. אבא סואן גיבור ישראל, אבא סואן גיבור פלסטין. תודה
אוהדי בית"ר, הערתם אותי מהחלום, מהדמיון, והחזרתם אותי למציאות הקשה, שחשבתי אולי ישתנה. אין לנו מזל, אתה רואה? המשחק מסתבך, המאמן לחמן מורחק. האם זה כרטיס אדום על זהותו? לחמן היה מאמן טוב, ואסור לדבר עליו. שלחמן עשה שלו בסכנין, כל הכבוד. כל בן אדם יש לו גבול. הגיע לגבול שלו, וגם הוא בסכנין. יחזור לסכנין בקרוב. בני סכנין זאת קבוצה של אייל לחמן. כל בן אדם שנכשל, אסור לחזור לעבודה שלו שהייתה. ישנה כיוון. הוא לא נכשל, אבו ארואח. אני לצידי הוא נכשל. או הוא, או הנהלה, או שחקנים. יש אחד שיצא מהקטע הזה. יצא לחמן נראה מה יהיה. מביא לך גביע של המדינה. לחמן ממנוע ירגע אסלאם. לחמן צריך לחזור שנה הבאה. הוא יחזור שנה הבאה. ימשיך את העבודה שלו שבנה אותה לעתיד ארוך. אני מסכים אותו, אני אוהב אותו. כל כך יפה שהם אומרים את זה, זה מה שמוכיח כמה טוב לב יש בעיר הזאת. כמה טוב לב יש אצל האנשים האלה. כמה באמת... תראה, הם לא מדברים איתך על במגרש הביתי היינו מנצחים. הם לא מדברים איתך במגרש הביתי היינו ממלאים וקהל, סואן, והיינו דרך זה נשארים בליגה ביותר בקלות, ואפילו... לא מדברים, הם רוצים לארח. כלומר, מה הם רוצים? להרגיש קיימים. הם רוצים להרגיש קיימים דרך זה שהם מעניקים. לא דרך זה שהם מעניקים להם, דרך זה שהם מעניקים. כלומר, יש כאלה שרוצים להיות קיימים דרך זה שנותנים להם, ואז הם מרגישים טוב, הנה מישהו נתן לי. הם לא, הם מוכנים לתת את הכל, רק להרגיש קיימים. לי ברור גם שלסכנין יש שורשים מאוד מאוד חזקים. וברגעי אמת, בסופו של דבר, מה שעומד לזכות זה השורשים. זה של הילדים האקדח. מערכת החינוך אצלנו בארץ גורמת לך להיות משוכנע שניצחנו בכל המלחמות. הרי שאתה מתבגר, אתה יודע שזה לא בדיוק ככה. אתה מתבגר, אתה יודע גם שהצד השני הוא לא בדיוק אויב כזה מסוכן. אתה יודע, בילדותנו, שהיינו שומעים ערבית ברחוב, זה היה קצת מפחיד, מה קורה? אני זוכר את זה בילדות. נוצרה אצלי איזושהי סקרנות לגבי המיעוט. סקרנות לגבי אנשים במצוקה. לא נראה לי אז שיש אחד שהוא רק טוב והשני שהוא רק רע. ולכן, שבאתי לסכנין, זה די התאים האופי שלי לאנשים. תמיד באנו עם עוצמה ואף פעם לא באנו מלמטה, ותמיד תקפנו גם שלפעמים לא צדקנו. זה יצר מסביב לקבוצה עילה אדירה. אלה שהתנגדו היום מתנגדים עוד יותר, אבל הרוב, אלה שהיו תמיד נטולי דעה, הולכים בצורה קיצונית עם פנים חיוביות לכיוון המגזר הערבי. איך אתה מרגיש עכשיו? עם זה שפוטרתי? לא יודע, תשמע, אני לא פוסל שאולי הם עשו פעולה טובה. הם לא פיטרו אותי בגלל שאני יהודי. בעצם פוטרת לא בגלל שהיית יהודי, אלא בגלל שאולי היית יותר ערבי מערבי בקטע הזה. אתה יודע מה? בוא נהיה פוזיטיביים. הפסקתי את העבודה שלי שסכנין עדיין בליגת העל, וזה הישג יפה לכשעצמו, ועדיין בליגת העל, בליגה של 12 קבוצות, עם 90 משחקים בערך שאני אימנתי אותם, ללא משחק ביתי אחד. שלנו. יום הדשא, איזה כיף. הנה כל השכונה מתעוררה. יש דשא היום, איזה כיף. הנה, יש לנו אצטדיון ברגל, אתה רואה. 5 דקות, 10 דקות. גם אווירה תהיה חבל על הזמן. صباح الخير أيتام، كيف الحال؟ والأخبار؟ إلا أيتام، صباح الخير. صباح الخير. הנה, הגענו למגרש. היום אין עבודה, היום יש שמחה, חגיגה. عيد الدش اليوم، عيد الدش. صباح الخير عليك.
יהיה לנו דשא, איזה כיף, יאללה, נשחק כאן. חיכינו לזה הרבה. זה כאילו אחרי שמתחתן מחכים לילד. והנה זה היום נולד הילד. אתה עומד פה על כר הדשא ואתה יודע שזה האדמה שלך. אלו שישבו ביציע, אלו אנשים שלך שאוהבים אותך, מעודדים, ואין ספק שזה יחזק אותנו וזה שווה הרבה שנים קדימה. אנחנו עומדים על אדמה חזקה, שמהאדמה הזאת אתה צריך להסתכל קדימה. אנחנו לא שוכחים לרגע שאנחנו מיעוט במדינה. ושאתה מיעוט ולא מקבל את הזכויות שלך, אז אתה צריך לשמור על מה שיש לך. בינתיים יש לי קבוצה בליגת העל, אני צריך לשמור עליה על מנת להגיד לכולם דרך הקבוצה מה חסר, מה כואב. ואם אנחנו היום אומרים חלום שיתגשם בשנת 2005, אז תראה כמה החיסרון וגודל הכאב. אפשר להגיד שמה שבנה את המגרש זה הפוליטיקה של דו-קיום. במגרש הכדורגל כן, אבל במגרש הלאומי, במשחק בין רוב ומיעוט, זה לא כל כך פשוט. תגיד, אתה זוכר את מה שאריאל שרון אמר לנו פעם בהקשר לזכויות הערבים בארץ? ודאי, הוא היה מאוד בוטה. הוא אמר, הערבים יש להם כל הזכויות בארץ, אין להם שום זכויות על הארץ. אם אין זכויות על הארץ, אז לא שווה כל הזכויות שבעולם. אם אין לך את הזכות על האדמה שאתה יושב עליה, שאתה לא לקחת מאף אחד ולא גזלת מאף אחד, אז אין כל ערך לכל הזכויות. זה הבסיס וזה הזכות. לא אומרים שאנחנו צריכים לקחת את האדמה של האחרים, אבל לפחות לשמור על מה שקיים. מה זה מפריע? אם אני פה וזורע את העצים ואת הפול, מה אני מפריע לשכנים? קשה מאוד לבנות אדם, קשה מאוד לבנות חברה. והיום אתה שותל ועוד כמה חודשים זה הולך. פה, תראה, זה השלט הזה שהפקיעו ב-64. זה כל השטח הזה, זה מה שהפקיעו בזמנו, אמרו לטובת הציבור, אחר כך נתנו למשרד הביטחון. היום זה שטח ירוק, עכשיו מתכננים להיות בית קברות פה. ליד העצים שלנו. החלקה הזו זה חלק מחלקה של 56 דונם שהופקעה ב-64. זה מה שנשאר לנו של סבא. הופקע מתוכם 48 דונם ונשארו 8 דונם. בנוסף לזה לאבא שלי עוד 18 דונם שהופקעו כולם. לטובת הציבור. גם אנחנו ציבור. מבסוטים, אני מקווה שבסוף המשחק גם יהיו מבסוטים. שמעון, אח שלי, הבחור הזה מאמין במלח. אתה תרשה לו רק לזרוק מלח ולצאת? בטח. אז תעל. רגע. כן, הוא מאמין בזה, מה אני יכול לעשות לו? תודה חביבי, תודה אחי. תודה רבה. זה המזל, כן. איפה אתה שמת מלח? על השער. על שני גולים, אבל כל כדור לסכנין נכנס לשער, וכל כדור נכנס לשער של סכנין לא נכנס. אתה מבין? זה המזל. זה ביתי מסעודיה מיוחד בגלל לשבור את הנכס היום, סכנין תנצח, בעזרת השם תישאר בליגה. עכשיו אני שם. סכנין קבוצה משחקת כדורגל טוב, אבל קצת המזל לא עזר לה, בעזרת השם היום שוברים את הנכס ונשארים בליגת העל. זה מזל. זה חומר מיוחד מסעודיה, זה היום יהיה לך ביטחון, אינשאללה יהיה ניצחון היום, נשאר בליגה. יאללה, תן לנו לעשות חימום.
يا الجوال أنا وهذا أختي. حسنين يا خنازير يا اخوات الشرموطة اديتونا. اوه اخو الشرموطة جايبونا اخواتنا. يلا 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 خلينا نروح يلا. ايه قوموا باي يا ابوي خلاص زوني قمار. הלוואי שאני אמות, אבל סכנין לא תרד. הלוואי. ואם מפסידים נשאר. בכוח, במוות. כדור מגומי, חביבי. הוא משחק בנו, לא אנחנו משחקים פה. כבר אני למעלה, אתה שואל אותי אם אתה חושב לרדת? בכלל לא. קודם כל נשאר בליגה. בעזרת השם נשאר בכוח שלנו, ובכוח, קודם כל בכוח של האלוהים אנחנו נשאר בליגה, בעזרת השם. נשאר בליגה יהיה בסדר 100%. בעזרת השם או בלי בעזרת השם? בעזרת השם. בלי בעזרת השם לא יהיה שום דבר. רק אם השם... כן, אנחנו עלינו, תאמין לי, בעזרת השם עלינו ליגה, ונשארנו גם בעזרת השם. גם בעזרת השחקנים והמאמן. קודם כל בעזרת השם, בעזרת אלוהים. אם אלוהים לא יעזור לך, אתה לא תלך, אבל אם יעזור לך אלוהים, אתה תאמין לי, ילך לנו כלי קלות ועזרת השם נשאר בליגה. סך הכל זה כדורגל, ואנחנו שוב הולכים ומסבירים. אנחנו מסתכלים באופן כללי על מה שגם מעבר לכדורגל, על שותפות בחיי המדינה, על ההצלחה בשותפות הזאת, שותפות עם הצלחה ולא שותפות עם כישלון. אנחנו מדלגים לפעמים, אנחנו שותקים לפעמים. יכול להיות שהאזרח היהודי בארץ יש לו סטריאוטיפ מסוים על ערבי ישראל, ופתאום יש לך במה. ואנחנו ניצלנו את הבמה הזאת, אנחנו לא בדיוק בליגת על, בליגת ההתקבלות של החברה הישראלית, אבל ככל שמתקדמים המעגל מתרחב. הצלחנו להתנחל בליגת על ומעבר לזה בלבבות של אנשים שראו בנו קבוצה מאוד מאוד מושכת את הלב. נשארנו בליגה, תודה לכל אוהדי סכנין, אוהבים אתכם בנשמה, יאללה סכנין! עוד שנה! עוד שנה! עוד שנה! עוד שנה! עוד שנה! הערבים נשארו בליגת העל, שכל היהודים וכל המחצות היהודיות נשחק איתם בשנה הבאה. שמחה גדולה, עוד שנה בליגת העל, במגרש בסכנין. תאמין לי שכל ילד וכל גבר בסכנין רוצה שיעזור בבניית המגרש. הלוואי שיהיה המגרש האמיתי יותר ירוק. מתי יהיה היום הזה? שחקנים של סכנין באדום ולבן. הכדור איתנו. הנה עבאס עם הכדור.
שבת ביי. אולי שהמגרש יעזור להם קצת, שהם יבינו שאנחנו באמת קיימים פה. אנחנו לא באנו מהשמיים. שכל המשפחות שלנו פה, שכל הקרובים שלנו פה. אנחנו קיימים מזמן, והם יודעים שאנחנו קיימים מזמן. אבל הם עושים שהם לא יודעים שאנחנו קיימים מזמן. יש אנשים שאת הדבר הזה הם יודעים, שלשנינו אין חוץ מהארץ הזו. אנחנו צריכים להבין, שני העמים בארץ אחת. שיהודים וערבים של ישראל יהיו בישראל. ארץ אחרת, גבי מדמתי בוערת, תפילה בעברית חוזר, אלוקיי אל נשמתי, בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. גם לנו אין ארץ אחרת. אם המגרש יגיד שאין, אז הלוואי שכולם יבינו שלשני העמים אין ארץ אחרת. תגיד לי, מתי הסרט הזה יסתיים?